אני התקשרתי אליו בשבעה, מה שנקרא, עד שהצלחנו, ברוך השם, זה לא היה קל, להגיד לו תודה. אני לא אשכח את השיחה הזאת, מצמררת מאוד. הוא בוכה והוא אומר לי, למה אתה אומר לי תודה? על מה אתה אומר לי תודה? לא, על מה? איך אני לא אגיד תודה? איך אני לא? כמה אנשים יוצאים מהעולם, יהודים שלא זוכים להגיד שמה ישראל בכלל? לא רק שמה ישראל, קבלת עול מלכות שמיים שלמה, השם הוא אלוקים, השם מלך, אני צריך להתלונן? יש לי לבוא בתלונות, על מי? על מה? למה? שלום הרב, מה נשמע? ברוך השם, טוב לראות אותך. גם אותך. אנחנו פוגשים אותך בשונה מהפעם הקודמת שפגשנו אותך בשבעה בבית. עכשיו אנחנו פוגשים אותך בתפקיד, בתוך החממה שלך, בבית ספר, בתוך החממה של הילדים שאתה מחנך ומגדל. ואי אפשר להתעלם מתמונת המחזור שסוגרת את שנה שעברה. ובא הבן שלך. והתלמיד הנוסף. אז נתחיל מהסוף, איך אתם, אנחנו כחצי שנה לאחר האירוע, האסון במירון, איך אתם מתפקדים? מתפקדים? לאט לאט. זה, הייתי מגדיר את זה כמו רכבת הרים. זה עליות ומורדות. אני כל הזמן יש לי את אותו בראש, את אותו בן אדם, שהוא בא עם, באמת עם המון המון רצון טוב. ממש בתחילת השבעה, וככה ראותי ככה, מאוד נגע לו ללב. וכמו שאתה ראית, אני הייתי שם פצוע עם צלעות שבורות והכל, הוא מגיע ונותן לי תפיחות על השכם אחד אחרי השני, אני אומר לו, בסדר? אבל אל תדאג, אז מה אני אעשה את שלו, אתה תראה, וזה. לפני חודשיים אני פוגש אותו. והוא ככה מגיע עם חיוך ענק, היי, שלום, מה נשמע? אני אומר לו, שתי מטר, אני מה קרה, מה, קורונה, כאילו. אני אומר לו, לא, פעם שעברה כמעט חיברת אותי לבן שלי, אז תעשה לי טובה. אומר לי, לא, לא, אני מתנצל. תגיד לי, אתה זוכר מה אמרתי לך אז? אמרתי לו, בטח. אמרתי לי, הזמן עושה את שלו. אמר לי, אתה זוכר? זה יופי. אמרתי לו, באמת מסר מאוד חזק. אז הוא אומר לי, מה, נהנית מזה? אמרתי לו, כן. דע לך, הזמן עושה את שלו, הוא עושה את זה רק יותר קשה לפעמים. שאל אותי לא מזמן מישהו איך מתמודדים. התשובה היא, לא מתמודדים. זה לא דבר שאתה, איך אומרים, באמת שזה עניין של זמן עד שהוא יעבור, זה דבר שהוא הולך איתך יום, יום, רגע, רגע, בהרגשה, במציאות. איפה שלא תלך, איך אומרים, זה ילד בשיא הגדילה שלו והפריחה שלו, אבל לנו יש ציווי דאורייתא. בחרת בחיים, יש לנו מחויבות. הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, נתן לנו את החיים. ואני מדבר כאחד שהיה עם רגל וחצי שמה, כבר למעלה. אז משתדלים, מנסים. זה עבודה אינסופית כל הזמן. ואיך התחושות חצי שנה? יש לפעמים איסורי מצפון? יש לפעמים רגעים של שאלות שלא עלו בשבוע של השבעה? אז אתה יודע, שאלת שאלה ששאל אותי לפני חודש וחצי. הגיע אליי בן אדם, אחד מאנשי התקשורת. לא משלנו, אבל בסדר גמור, מגיע, אומר לי, תקשיב, ליוויתי אותך הרבה, אני לא יודע אם אתה זוכר אותי או לא, אני מתאר לעצמי שלא היה אין ספור אנשים. דיברת, אמרת, תאמין לי, שמעתי הכל, שתיתי בצמה. אני רוצה לשאול אותך היום, חצי שנה אחרי, מה היחס שלך עם הקדוש ברוך הוא היום? נהניתי מהשאלה, שאלה מאוד ישירה, מאוד מאתגרת. אמרתי לו, התשובה היא, שום שינוי. להגיד לך שאין לי שאלות, שאין לי קשיים, בטח שיש לי. מה אני עושה כשיש לי יותר מדי קושי? נוסע למירון. נוסע למירון, מגיע, רואה איפה שהייתי שם על הרצפה, מסתכל, ואני אומר, ריבונו של עולם, תסתכל מה זה, 10 סנטימטר מהמדרגות. זאת אומרת, שאם הייתי מקדים בשניות, לא הייתי שם, האסון היה אחריי. הייתי מאחר בשניות, גם לא. אתה רואה שהכל מתוכנן ומדויק. שזה קשה, זה קשה מאוד. כשצריך להתמודד, מתמודדים. דבר אחד אני ראיתי, ואת זה אני שמתי לב מאוד מאוד בפרשיות האחרונות שקראנו ככה על אברהם והניסיונות ויצחק ויעקב והכל. ניסיונות בלי סוף היה להם. אף אחד מהם לא ראיתי שבא ואמר, ריבונו של עולם, תודה על הניסיונות, איזה כיף, אני מודה לך, אני מקבל את זה באהבה ובשמחה. קיבלו את זה באהבה, כן. בשמחה לא, אני מכיר פסוקים אחרים. לספוד לשרה ולבכותה וכן הלאה והלאה. ניסיון זה קושי. ניסיון זה קושי, ניסיון זה לא דווקא ברגע שהוא קורה. ניסיונות קטנים לפעמים נגמרים מהר. יש ניסיונות שזה לפעמים צריך לעשות לך שינוי של דרך חיים.
זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, עם זה אנחנו מתמודדים. שאלות, טענות כלפיו, לא. כאב, קושי, קיים, בהחלט. והרבנית חזרה לשם? אני ואשתי, ביחד, והילדים כמובן, ביחד עם משפחתו של התלמיד היקר והאהוב שלי, מוישי, היינו במירון כבר יום לאחר השיבה, בפעם הראשונה. אשתי הייתה מאז פעם נוספת בחלקה שעשינו לבן הקטן לפני כשבועיים. משפחת לוי אגב נמצאים שם עכשיו. אני אישית במירון הייתי 12 פעמים. בשבילי זה מגנט ואני לא איש מירון. בכלל לא. הייתי הרבה מאוד פעמים, אבל... גם אז סיפרת שהבן דחף ללכת לשם. בפירוש כן, אין לי... זאת אומרת, אני כן, מקום קדוש מאוד, אבל כל שאני סד דווקא לשם במיוחד, אבל מאז 12 פעמים ברוך השם. והרבנית? פחות נוסעת מטבע הדברים. אנחנו אומרים, נמצאתי יותר בבית, אבל זה לא שיש לנו חס וחלילה איזו דחייה או משהו, מה שנקרא, מהמקום, להפך. שדיברנו על איפה לעשות את החלקה, לא היה ספק בכלל שזה הולך להיות שם. שהיא מתמודדת, בוודאי, קושי זה קושי, איך אומרים, אמא ובן, לא צריך להסביר מה זה. כן, יוצא לנו גם הרבה, כן, די הרבה פעמים גם להגיע לבית העלמין סגולה, פתח תקווה, אמרת שאיך אומרים, אנחנו מרגישים צורך, מניעים את הרכב, 12 דקות אנחנו אצל ידידיה, טוב, מתמודדים עם הקושי כמו שהוא. והאח, האח שהיה איתך, שגם הרגל אני זוכר הייתה שבורה או משהו כזה, הוא היה, הרגיש לי בשבעה, מעכל או מעכל, מה שלמה היום? ברוך השם, מוצא בכיתה, לומד, מטופל, אני לא אגיד שלא, אנחנו אומרים, הוא בסך הכל ילד שראה הרבה מאוד דברים שנחסכו ממני. אני בזמן הזה כבר הייתי בבית חולים. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא שלח שליח טוב שככה יהיה איתו וילווה אותו, אבל בסך הכל אנחנו נמצאים במעקב תמידי לראות שהוא בסדר, להגיד לך שקל לו? לא, לא קל לו. אבל משתדלים לתת לו את הכלים הנכונים. מה קורה חודש אחר כך? התקשורת נעלמת, האורות קווים, שולחן שבת, חגים, ראש השנה, סוכות. איפה אז האורות הגדולים? נגעת בנקודה מאוד מאוד כואבת. האמת, אני אגדיר את זה בצורה הזאת, אני משלם היום את המחיר שלא ישבתי שבעה כמעט. זאת אומרת... לא היה לי את הזמן, מה שנקרא בזמנו, עם עצמי לשבת ולהקל ולהכיל את זה, אבל אני לא מתחרט על זה. אני לא מתחרט על זה. אני תמיד הייתי, מה שנקרא, בחינוך, ברוך השם, זה שנה 16 שאני מתעסק בחינוך, בוונצואלה ניהלתי תלמוד תורה, כאן אני מלמד מן המניין, מורה מן המניין, והצוות שלי תמיד היה צוחק עליי. אנחנו יושבים באספת צוות, ואני מתחיל לגמגם. אני לא בן אדם שיבוא ודבר מול קהל, בכלל לא. אבל אתה יודע, מאז שהתקשורת הגיעה שם בבית החולים, כשאני פניתי בהתחלה מיוזמתי, מאגואיזם טהור, תעזרו לי למצוא אותם. תעזרו לי למצוא אותם, איפה הם? בואו, איך אומרים? הם לא ברשימת הפצועים, הם לא ברשימת הרוגים בינתיים, שהתחילה אז בקושי להתפרסם. הם בדרך, אז בואו ננסה להגיע להם. הארץ קטנה, זה לא סיפור גדול. ומשם לשם, אוקיי, מה אתה אומר? ואתה צריך לדבר, כי אין לך ברירה, ואז... זה מתחיל ומתגלגל ומתגלגל. אני אומר, הקדוש ברוך הוא כיוון אותי לשם. הבנתי שאני נשארתי במירון, לא לחינם, מה שנקרא, לא סיימתי את תפקידי שם, כי יש לי תפקיד אחר כנראה. אני מסתובב היום בהרבה מאוד מקומות, על בסיס, בהתחלה היה בסיס יומיומי, היום כמה פעמים בשבוע, בהרבה מאוד מקומות, מי שמנסה, מי שרוצה, והייתי בכל גלובני הקשת, אם זה אצל אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות בתל אביב, אם זה בבסיסי צה"ל, ואם זה... בכל המקומות, אם זה בישיבות חסידיות, או אשכנזיות, או ספרדיות, מה שלא יהיה, כי המסר הוא מסר אחיד, ואני חושב שהוא מתאים לכולם, הוא אמיתי, ומתחברים עליו, כי זאת האמת. ועדיין מה זה אומר, לא ישבתי שבעה? זה אומר שלא היה לי את הזמן לשבת עם עצמי, להקל את זה, לא סתם חכמים אומרים, שלושה ימים לבכי, מה שנקרא, אני ישר נכנסתי כביכול לעשייה הזאת. לתפקיד. לתפקיד, אבל מה שמוביל לי, מה שנקרא, התמודדות, קשה יותר כמו... בהמשך? כן, אבל בסדר. אני בחרתי בזה. אז נגעת בנקודה מאוד כואבת, חגים, חגים. אני אגדיר את זה במילה אחת שתבטא את זה, קטסטרופה. זאת הייתה המילה. זאת הייתה המילה, ואני לא אשכח, ואני חייב לציין. חגים ככה עברו ראש השנה, באווירה מאוד מאוד ככה
קשה עם עצמי, זאת אומרת, חלילה וחס שום טענה כלפי הקדוש ברוך הוא, אבל אתה אומר, בוא'נה, אתה יוצא לרחוב, אתה מסתובב בחנויות, ואתה אומר, חבר'ה, בוא'נה, השתגעתם? כאילו, אני רואה את העולם מזווית מאוד שונה. ואתה יודע, מגיע אחרי זה יום כיפור, ואני מתפלל בבית הכנסת, ואתה יודע, כמה דקות לפני תפילת נעילה, הרב ביקש שתדבר. אני, כאילו, מה אתה רוצה ממני עכשיו? בוא תן לי להתפלל. אתה מוצא את עצמך מדבר מול קהל של כמה מאות איש בכמה דקות של נעילה, 10 דקות שביקשו שאני אדבר מעומק הלב. ואיך אומרים, תפילת נעילה באמת הייתה אחרת לגמרי, סוכות. אני אומר, בנימה אישית, הגיעה שמחת תורה, ואני אומר לעצמי, אני לבית כנסת לא מסוגל ללכת, לא יכול. חלילה, אני לא מאחל לאף אחד שום דבר, רק את הכי טוב בעולם. אני שמח לראות אנשים שמחים. אבל אתה יודע, להישאב לאווירה והכל, לא יכול, לא יכול, לא מסוגל. ויוצר איתי קשר אבא של מוישי. וככה אנחנו מוצאים את הדרך, אני הולך להתפלל איפה שהוא, וגם שם אני לא מסוגל, אני תופס פינה מה שנקרא, והוא לא מוותר. הוא לא מוותר, הוא מחפש אותי איפה שאני נמצא, ובוא לרקוד והכל. ביני לבין חי היה יותר דמעות מריקודים, אבל... אבל רקדת. כן, אבל זה היה, אתה יודע, לעבור את זה, בייחוד יחד איתו, אני הרגשתי... באמת משהו מצמרר מאוד. אז זה ששום דבר כבר לא מובן מאליו, זה בסדר. אבל צריך כל פעם לתפעל את זה מחדש. עכשיו אני צריך לעשות ככה, ועכשיו ככה, ללמוד ליהנות מחדש מדברים. זה כבר לא אוטומטי, זה משהו אחר לגמרי. אבל אני אומר שוב, זה הניסיון שהקדוש ברוך הוא בחר בשבילי. הוא יודע מה טוב בשבילי. אני לא. אמר לי בן אדם לא מזמן, תשמע, אני עוקב אחריך הרבה, הבנתי מה מנחה אותך. אמרתי לו, אני מאוד שמח, כי אני עוד לא הבנתי, טוב שאתה אומר לי. אז הוא אומר לי, אתה תפסת ככה איזה דרך חיים, כל מה שהשם עושה לטובה הוא עושה. לא, סליחה שאני אומר לך ככה, אתה לא נורמלי. לא, ביום שאני אעמוד מול מצלמה או מול, אקח מיקרופון, אני אגיד, וואו, איזה טוב שידידיה נהרג, איזה טוב שמוישי נהרג, יאשפזו אותי במחלקה סגורה ובצדק. תראה, אני לא מסוגל לראות את הטוב הזה. אני יודע שאין רע יורד מלמעלה. הוא יודע טוב מאוד מה הוא עושה. ודאי שזה טוב, זה שאני לא מסוגל לראות את זה. זה רק משאיר אותי ככה בידיים שלו. אז שאלות, תלונות, קושיות, אין לי. להגיד לך שזה, איך אומרים, זה אמונה, זה איזה כפתור של 30,000 רגל, שאתה ממצב את זה ככה, ואף הלוואי והיה כזה דבר. שיש לי מדי פעם נפילות? יש בהחלט, בוודאי, אני בן אדם. אני בן אדם. אני מתמודד עם זה בדרך הזאת, אבל יש לי בסיס תמיד לאיפה לחזור. לפעמים אני צריך עזרים חיצוניים, כמו לנסוע למירון, להתחבר, עוד פעם להתאפס ולהבין. מה אתה רוצה? אחד הרגעים המרגשים ביותר היה בחלק של איתמר, של הבן שלי הקטן. הלכנו ברוך שם להרבה רבנים, הרבה צדיקים, אבל אחד שהרגשתי חובה מוסרית ללכת אליו, ודווקא ללכת אליו ולא לפגוש אותו באיזה מקום, זה היה אדמור מתולדות אהרון. ללכת אליו למאה שערים. שזאת אותה חסידות למעשה שההדלקה הייתה שלה, ובעיקר ההרוגים היו משם, נכון? מה זאת אומרת? כל מי שהיה, כל ההרוגים היו בהדלקה הזאת. כולם היו בהדלקה. אתה לא משוייך לחסידות הזאת, אבל הצטרפת דווקא. אני לא משוייך, אני אומר, אני לא משוייך לחסידות, אני לא חסיד. אני מאוד מוכיר, מאוד מעריך, אבל אני הרגשתי ממש, ואמרתי את זה עוד בשבת שהייתי בבית חולים, אני חייב לו הכרת הטוב. הבן שלי סיים את תפקידו בעולם כמה דקות אחרי שהוא, האדמו"ר הקדוש והצדיק, אמר קבלת עול מלכות שמיים, יחד עם כל 20,000 אנשים שהיו שם. אני אומר, הבן שלי יצא בקדושה וטהרה, דרכו, אצלו זה היה. אני שמח, תאר לך אם זה היה קורה בהר למטה, חס וחלילה, חס ושלום, או באיזה מקום אחר. תשמע, הכי קדוש וטהור שיכול להיות. ואז אני התקשרתי אליו בשבעה, מה שנקרא, עד שהצלחנו, ברוך השם, זה לא היה קל, להגיד לו תודה. אני לא אשכח את השיחה הזאת, מצמררת מאוד. הוא בוכה והוא אומר לי, למה אתה אומר לי תודה? על מה אתה אומר לי תודה? לא, על מה? איך אני לא אגיד תודה? איך אני לא? כמה אנשים יוצאים מהעולם, יהודים שלא זוכים להגיד שמה ישראל בכלל? לא רק שמה ישראל, קבלת עול מלכות שמיים שלמה, השם הוא אלוקים, השם מלך, אני צריך להתלונן? יש לי לבוא בתלונות, על מי, על מה, למה? אז זאת העין הטובה, אבל יש גם קצת ביקורת. השאלה הראשונה היא, אפרופו תולדות אהרון, ביקורת על הדלקה שממנה לא שבו לביתם 45 צדיקים. יש לך ביקורת על אותה הדלקה, על ההתנהלות ששם? אני, מה שאני אמרתי, ואחד מהדברים שאני אפילו בעצמי ביקשתי, שאלו אותי הרבה, אחד מהרגע הראשון על ועדות חקירה כאלה ומיניהם, אמרתי, ועדת חקירה חייבת לקום.
ונשמרתם עוד לנפשותכם ציווי דאורייתא. אני לא צריך שיבואו יגידו לי להקים ועדה, אנחנו בעצמנו צריכים לקום ולעשות את זה. מי זה אנחנו בעצמנו? כל בן אדם ובן אדם צריך לעשות את החשבון שלו. ואני, איך אומרים, בדרך אגב, אני אומר, זה שינוי תודעתי שכולם צריכים לעבור. תסתכל תחנות אוטובוסים, ימי שישי, תסתכל את הכותל בחול המועד, תסתכל מקומות. אני אומר, חבר'ה, תפסיקו לדחוף, תפסיקו, בואו צעד אחד אחורה, לא יקרה שום דבר. לפעמים זה, אני אומר לך, היום אני רואה את זה ממבט אחר, זה מפחיד. זה מפחיד, זה שלא קורה עוד הרבה פעמים דברים כאלה. אני יודע, זה בתרבות שלנו, זה בגנים שלנו. אבל זה לא משחק, זה חיי אדם. אבל זה שההתנהלות שם תמיד הייתה סמוך של סמוך של סמוך, נכון? אבל טענה כנגד המארגנים או נגד חסידות עולות הארון בשום צורה ודרך. למה הם קראו לאנשים לבוא או אמרו למישהו תיכנס או אל תיכנס? לא. ההתנהלות בכל הר מירון הייתה צריכה שינוי מהותי, וזה ודאי. היה שיח על פיצויים למשפחות, על סיוע. איפה זה עומד? אני ברשותך רק יתקן מילה אחת. אוקיי. אין מושג שנקרא פיצויים. מסיבה אחת פשוטה. אף אחד לא אמור לפצות אותי, אוקיי? ושום דבר לא יכול לפצות אותי. מה שאני כן מבקש זה כלים להתמודד. זה שונה מאוד. בוא ניקח בחשבון, כל בן אדם שנפגע שמה, וישנם הרבה מאוד, יש אנשים שראש המשפחה הלך שמה, המפרנס של הבית. יש אנשים שנפגעו כתוצאה מזה, כמוני. אוקיי, אני בעצמי נפצעתי, אבל הבן שלי איננו, וזה לראות את החיים בזווית אחרת לגמרי, מצריך ממך משאבים לא נורמליים. הזכרת רק את הטיפול לילד. אז הזכרתי טיפול, אבל בוא לא נשכח שכולם צריכים טיפול. אשתי, אני עדיין בטיפולים רפואיים, אגב, בשיקום. שמואל, הבן שהיה שם עבירה הכל, שאיך אומרים, הבן אבישי, קטן יותר, הבת שלי, הבן הקטנצ'יק, כולם נמצאים בטיפול וכולם צריכים את זה. כולם חיים את זה ביום יום, זה לא דבר שהוא היה ונעלם ונגמר. טיפולים עולים היום המון כסף. פה תשאל כל איש מקצוע כמה הוא גובה. כמה הוא גובה על כל פגישה, מדובר ב, לפעמים במאות שקלים. אבל אין לך ברירה, אתה לא יכול להזניח את זה. מה שאני אזניח עכשיו, אני אשלם פי מיליון בעוד כמה שנים. אז איפה המדינה באמת? מה שגובה ממני היום סכום של קרוב ל-9,000 שקל חודשית. איפה המדינה? אני גם שואל. הדבר היחיד שקיבלתי מהמדינה זה תעודת הפטירה הרשמית בדואר. זהו. זה ההתייחסות הרשמית שקיבלתי מהמדינה לאירוע. מעבר לזה, כלום, המון מכתבי תנחומים ועניינים ששמורים בקלסר מאוד מאוד יפה, שאין לי מושג מה אני אעשה איתו עדיין. וזהו. הלאה. קרה פה משהו, צריכים לעזור, צריכים להתקדם. עד כאן. ושאלו אותי השבוע, מה אתה אומר על מסקנות ועדת החקירה? אז אני אומר, אני אחלק את זה לשתיים. זה שיש מסקנות ורוצים לעשות שינוי שהוא הכרחי ביותר, יפה מאוד, כל הכבוד. רק אני לא מבין, בסעיף הראשון רשום שמה שמשתתפים בצער המשפחות. כמה קשה ומסובך להוסיף שצריכים לבדוק את הדרכים לעזור להם. גם בן אדם שלא היה בעצמו באסון, והוא בתוך המשפחה, הוא חטף סטירת לחי מצלצלת. החיים שלו התעררו, הוא צריך לעבור טיפול כלשהו. אם זה טיפול פסיכולוגי, אם זה טיפול מה שנקרא יכול להיות תרפיה מסוימת, או כל דבר שיעזור לו להמשיך את החיים שלו הלאה. אז למה? מי לא רוצה לפצות? מה קרה פה? התקציב עבר ממש לאחרונה. אתם לא מופיעים בתקציב. לא. אנחנו מבחינת המדינה סוג של שקופים. איננו. היה, נגמר, שלום. הבא בתור. זה קשור לגוון אוכלוסייה שאתם שייכים לו או ש... אני מאוד מעדיף לחשוב שלא. אני אומר, ברוך השם, אני לא איש פוליטי, ואני לא מתיימר להיות כזה, ואני גם לא רוצה להיות כזה. ממש לא. אני אז בזמנו יצאתי עם מסר חד וברור שבקע ממעמקי הלב שלי. אני בהלוויה של הבן שלי לא באתי עם שום דף, ולא באתי לדבר מה שנקרא מתוך שום אידיאולוגיה ושום דבר. דיברתי מהלב שלי. ושמה, רק השם יודע למה, דיברתי על האחדות של עם ישראל. אני אומר, עזוב חרדים, חילונים, דתיים, לא יודע, זה לא מעניין עכשיו. בן אדם, תהיו בני אדם. אנחנו מתמודדים עם משהו מטורף. בואו, תנו כתף. תחשוב, אני, מה שנקרא, מבחינת היכולות שלי, ברוך השם שיש לי פה צוות נפלא, ומנהל יקר שמכיל מה שנקרא את ה... אני נאלץ, אני קורא לזה, לעבוד עד 7 בערב. אני לא יכול. אני לא יכול מבחינה גופנית. אני עובר פיזיותרפיות כמעט 4 פעמים בשבוע. הידרותרפיה, פיזיותרפיה, עניינים. המצב שלי לא... אני צריך לכתוב על הלוח למעלה, אני לא יכול להרים את הידיים. כי את ההסרטות האלה כבר אפשר לראות היום בכל מקום, איך שניסו למשוך אותי.
הכתפיים שלי היום מוגבלות, אני מבקש מתלמידים, תרשמו את התאריך. זה נראה לך נעים למלמד בו עכשיו, אני אומר, אני נאלץ מה שנקרא לעשות כל מה שאני יכול כדי לנסות להחזיק את הראש מעל המים. אני אומר, כמה זמן זה יוכל להחזיק מעמד? אני לא יודע, כי אני בן אדם בשורה התחתונה. אני מתמודד גם עם הכאב, גם עם הקושי, גם עם אחריות מול המשפחה, גם עם הכל. חבר'ה, תתעוררו. אולי לא צעקתם מספיק בזמן הנכון? כולם צעקו בזמן התקציב. 12 מיליון לעיקור חתולים. כן, אני לא יודע מה להגיד לך. אני לא יודע מה להגיד לך, רק מה לנו אומרים? חכו שוועדת החקירה תסיים את התפקיד שלה, ואז נדבר. הבעיה שוועדת החקירה לא הולכת לדבר על זה. גברת נאור הכריזה את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. אנחנו בודקים מה שנקרא את ההשלכות של מה שהיה ומה שיהיה, וזה הכל. אנחנו לא מדברים על פיצויים. אז אין אף אחד שיבוא וירים את הכפפה. אתה יודע מה זה עושה לנפש, לנפש, לשמוע חוק מדהים של חברת הכנסת אפרת רייטן על לגבי האסונות. חוק באמת שריבונו של עולם זה האלף בית, הייתם צריכים לחוקק אותו פעם. כל הכבוד לה, באמת יפה מאוד. אבל אתה שומע באותו נשימה עם החרגה לאסון מירון? אתה יודע איזה סכין בלב זה הדבר הזה? למה? מאיפה זה מגיע? מאיפה מגיע מה? ההחרגה הזאת. החרגה כי אנחנו מדברים רק על העתיד. מה שהיה, היה. הלו, מה שהיה, היה, אבל אנחנו פה. אנחנו פה, אנחנו מתמודדים עם זה. זה לא היה, זה לא נשאר בתמונה על הקיר ונגמר הסיפור. ממש לא. זה התמודדות, זה יום יום. זה רגע רגע. חשוב גם להגיד שהטענה... זה לא שחלילה הילד חצה את הכביש, נדרס ואתה פונה למדינה. זה היה פה אירוע לאומי במקום ציבורי, מקום שהמדינה כבר יודעת שהיא פשעה בניהול שלו. כן, אני אומר, והמדינה בזמנו לא ש... לי זה לא עשה שום דבר, אבל המדינה הכירה בזה כיום אבל לאומי, זה דבר ברור. קיבלו תנחומים מנשיא ארצות הברית, יושב ראש הרשות הפלסטינאית גם כן, בואו. אנשים התייחסו לזה, היה לזה מה שנקרא, אנשים ראו בזה כאסון לאומי גדול מאוד, גם בעולם, לא רק כאן. אז נו, אין אף אחד אנושי, אני קורא לזה אנושי, לא מעבר לזה, שירים את הכפפה. ואתם המשפחות, מה אתם עושות? אין לנו עם מי לדבר, תגיד לי עם מי. תגיד לי עם מי ומה. כשאני פונה לכתובת היחידה שיש, ועדת החקירה לאסון מירון, כי זה האזכור היחיד למה שקרה, אנחנו לא מטפלים בזה. אז מי כן? אז אני אומר, מצד אחד, אנחנו נמשיך להילחם בכל הכוח על השפיות שלנו, נקרא לזה ככה, אבל ההתעלמות הזאת לא פחות כואבת מהאסון בעצמה. רוב מי שצופה בנו כרגע הוא לא חבר ועדת החקירה, הוא לא שר בממשלה, הוא לא חבר כנסת, הוא אזרח שכנראה אלף לא מאוד מאוד יוצא אליכם ואליך בפרט. מה הוא יכול לעשות, אם בכלל? לא חושב שהוא יכול לעשות. אני לא חושב שיש מה, כי... תשים לב שהממשלה הזאת, אני קורא לזה ככה, מה שאני מצליח לראות, אני לא צורך חדשות ולא מי יודע מה, אבל אתה רואה עם כמה ביקורת הם מתמודדים וזה לא מעניין אותם. אז אנחנו לא אנשים של הפגנות ולא אנשים של שום דבר, זה לא הדרך שלנו, זה לא הצורה שלנו. מתפללים שהקדוש ברוך הוא יפתח את העיניים למישהו. אולי אם הייתם, אז הייתם מקבלים פיצויים. אולי.